אוף, למה אני דווקא זה שצריך לחזור ב12:45? כל החברים שלי, אני אומר לכם, כל החברים שלי חוזרים מתי שהמסיבה נגמרת ומתי שהם מחליטים לחזור הביתה. אני לא יכול יותר, אני רוצה להיות כמו כולם. הורים, קחו נשימה, לא להיבהל. אפשר קודם כל להקשיב, להבין, להכיל את הרגש הזה. שהוא מבולבל, אנחנו שומעים את הבלבול, פחד, לא להיות כמו כולם, את הרצון, מה שהוא מרגיש באותו רגע. באמת להקשיב ולהבין את הרגש. ועם זאת, ויחד עם זאת, לא רק שזה לא סותר, זה מחזק, זה מקדם, להציב את הגבול שאתם חושבים שהוא נכון לו ונכון לכם, אולי להחליט ביחד, אולי לתת מרווח. הוא רוצה, הוא זקוק לחוזק שלכם, לאמירה שלכם, לשמירה שלכם, אבל לא לנוקשות. הוא יראה שאתם מבינים אותו, הוא ירגיש שאתם מבינים אותו, אבל אתם שומרים עליו.